הרווח שלך הוא 4,000 דולר בחודש, יגידו, אתה לא יכול לבוא ולשלם את הבית הזה, אוקיי? לרוב לא עוברים שליש מההכנסה. זאת אומרת, הבנק לרוב יסתכל מבחינת שליש, שהתשלום על המשכנתא לא יהיה מעל שליש מההכנסה שלך. אוקיי? זאת אומרת, אם המשכנתא היא 2,000, אתה צריך להרוויח לפחות 6,000. אבל גם הנכס עצמו שמכניס לך את הרנטה, הוא גם כמושב כהכנסה. אם זה נכס של 4 ואתה גר באחד מהם, אז שלושה נוספים, הבנק יסתכל, הוא ירצה לראות חוזה שכירות שלפחות יש בנקים של חצי שנה, יש בנקים של שנה, בשביל שהם יוכלו להחשיב את זה כחלק מההכנסה. יש בנקים גם שלא ייקחו 100% מתוך ההכנסה הזאת, ייקחו 70-80% מתוך ההכנסה הזאת, אבל כן. מעל 6 כבר לא תלוי לך. מעל 5. חמש ומעלה. אוקיי, עכשיו מה ההבדל? מעל 5 זה נחשב קומרשל. שמה זה אומר? הבנק כבר מסתכל לא על הקומפסים באזור, הוא עדיין מסתכל עליך אם אתה לווה רציני, קרדיט וכו', אבל אתה כבר לא הפקטור. הוא רוצה לראות שאתה לא תטרפד את ההשקעה, שאתה לא תפגע בתזרים, שלמשל אם אתה לא שילמת חשבונות וכו', אז אתה לווה בעייתי. אבל כשאתה קונה נכס מולטי של 100 יחידות, אתה לא מעניין, מעניין הנכס. לא מעניין העבודה שלך ולא מעניין ההכנסה שלך, גם אם אתה עושה 200-300 אלף דולר בשנה, הנכס הזה, ההוצאות שלו זה הרבה הרבה יותר. אז הבנק מסתכל על הנכס עצמו, על התזרים שלו, T12 מה שנקרא, 12 חודשים אחורה, הכנסות, P&L, Profit and Loss, Income and Expenses, כל הנושא של הוצאות והכנסות של בניין, שזה garbage collection וה-snow removal וה-vacancy, זאת אומרת כמה אחוז שהבניין ריק במהלך השנה, ה-taxes, insurance וכל הנושאים האלה. אוקיי, אז נחזור עוד פעם ליתרונות של מולטי פמילי. אז המחקר שעשו במשך 25 שנה, במשך 25 שנה ראו, תסכים איתו שזה כולל. דרך אגב, לפני שזה פייב ונאפ, הוא צודק, לפני שזה חמש כל השאר קומר שלו. פייב ונאפ. אני חושב שזה מקליט אבל. שאלות בסוף. אוקיי. מקליט? לא להפריע, חבר'ה. דבר נוסף, הסחירויות במולטי פמילי הן לרוב יותר קצרות, אז אנשים רואים את זה, יכולים לראות את זה בתור חיסרון, אבל היתרון בזה שאפשר להעלות את הסחירויות באופן יותר תחירותי. כן, כי אם נכנסת לך משפחה בבית שחיה שם עד 100 ילד שהוא בן שנתיים, עד שהוא בן 18, אז יותר קשה לבוא ולהעלות להם את הסחירויות כל הזמן. במולטי התחלופה יותר גבוהה, כי זה דירות לרוב יותר קטנות, אפשר לבוא ולעשות אג'אסטמנט. כאילו זה רנט קונטרול או רנט סטבלייז? לא? זה מונחים להרצאה המתקדמת דבר נוסף, הבנק, שברגע שאתם באים לקחת הלוואה של קומרשל, הוא מסתכל על התזרים המזומנים של הנכס. עכשיו, איזה יתרונות יש לזה? אני לדוגמה מתמחה ברכישה של נכסים בעייתיים, שהתזרים שלהם בעייתי, ואני עושה אופטימיזציה. לדוגמה, נכס אחרון שרכשנו עם משקיעים, באזור שיקגו, הביטוח שם היה 19 אלף דולר, דיברנו עם 20 חברות ביטוח, והורדנו אותו ל-6,000 דולר. הוספנו 13 אלף דולר בתזרים. מה זה עושה מבחינת הנכס? בסופו של דבר, התזרים הזה, הבנק, ברגע שאתם באים לעשות מימון מחדש, ריפייננס, אחרי, לפי התוכנית העסקית, אחרי 3-4 שנים, הבנק מסתכל על התזרים ולא מעניין אותו מאיפה התזרים. אתם יכולים לעשות שלטים על הבניין, יכולים לקחת את הבייסמנט ולהפוך אותו לסטורג' יוניטס,
להוסיף מכונות מכונות כביסה, פר קירום, יתרון נוסף, למשל, עשיתם, יש לכם מתחם של 100 דירות, 100 מתחם, שמתם שם בריכה, לעומת סינגל ששמתם את הבריכה ורק אותו סינגל, הערך של רק אותו סינגל עלה, וזה גם הוא לא ממש עלה, כי זה תלוי בבתים באזור, בשווי שלהם, ברגע ששמתם בריכה, לדוגמה, במולטי פמילי, הערך של כל 100 דירות שלכם עלה, כי עכשיו יש לכם 100 דירות שיש להם בריכה, אוקיי? שיפרתם למעשה את כל הנכס, ואתם יכולים לבוא ולהעלות את התזרים של כל הנכס, ואסטרטגיות שרוב המשקיעים של מולטי פמילי עושים, מעלים את התזרים, ואז הבנק מסתכל על הערך של הנכס לפי התזרים שלו. אז נכס שלמשל עלה מיליון, כי התזרים שלו, ה-NOI, שנראה עוד מעט מה זה, ה-Net Operating Income, שזה כל ההכנסות פחות ההוצאות לפני משכנתה, היה 100,000 דולר, העליתם את זה ל-200,000 דולר, הכפלתם את הערך של הנכס. בסינגלים אי אפשר לעשות את זה, בבתים רגילים, תעלו את השכירות פי 2, הערך של הבית לא יעלה פי 2, לא יעזור. לא יעזור. לא, זה פשוט חישוב אחר של הבנק. הבנק מסתכל על הנכסים האלה. את הווליום של הכסף. מה לגבי האפדייטס? מה לגבי? אפדייטס? בזמן אחר. עכשיו, יתרונות נוספים של מולטי פמילי. לדוגמה, ילדים שם בסוף. אוקיי, האוטובוס, שורה האחרונה, לשבת בשקט. טקס, לדוגמה. לעומת סינגלים, אפשר לבוא ולעשות, אני לא מומחה למיסים, multi-family is favored investment type in commercial real estate, depreciation אפשר לעשות על 27.5 שנים, לעומת 39 בסינגלים. עכשיו, יש לפני מי ופרדי מק, מי שלא מכיר, יש יתרונות מקס, מס, שה-depreciation, ששמים על הנכס, אוקיי, זה תתייעץ עם רואי חשבון, הם הרבה יותר favorable למולטי פמילי מאשר לסינגל. עכשיו, יש כיום 467 ביליון דולר שמחכים להלוואות, להשקעות מהסוג הזה, של פרדי מק ופני מי, שזה שתי הסוכנויות הפדרליות הכי גדולות בארצות הברית, שנותנות הלוואות שהן backed up של ה-government. אוקיי, אז יש פשוט המון כסף שפשוט מחכה, בשביל לתת הלוואות לסוג הזה של נכסים, בגלל זה אני מאוד אוהב את הסוג הזה של נכסים, קל לקבל לו מימון. זה על סינגל או על זה סינגל, זה סינגל פמילי, נקרא FHA. זה FHA. מולד, אוקיי. לא, אין FHA במולד. בטח יש. לא, אין. קצת לינגו. אין. פור פמילי אפס למובן? זה לא מולטי, פור פמילי. אוקיי. יש לך FHA רק לארבע יחידות. שזה לא נחשב מולטי, זה נחשב דופלקס, טריפלקס, קוואדפלקס. זה לא נחשב מולטי. זה לא נקרא מולטי. אוקיי. בואו נראה עכשיו מה זה קאפ רייט, נטו אינקאם, קצת מונחים מאוד בסיסיים. ודרך אגב, לכל מי שצופה, יש לנו תוכנית מנטורינג, מנטור מיינד, ויש לנו מרצה. הטוב ביותר בארץ, רואים אהודי, שמתמחה בנושא של מולטי פמילי, שכל מי שרוצה להשקיע במולטי פמילי, הוא יקח אותו יד ביד, בקבוצות קטנות של חמישה אנשים של מנטורינג, אחד על אחד, במחירים ללא תחרות. רק היום. בפורום לא נדלן ולעניין, אפשר למצוא אותו. רק נדלן ולעניין. אין פורום אחר, לא קיים. צביקה מציע כרטיסי טיסה, מה אתה מציע פה? אוקיי. הוא מציע מימון בחינם, כמו 70%. נראה הבדלים של סוגים שונים של דירות. בישראל יש דירה רגילה בבעלות, יש קרן קיימת, או שזה חכירה, או חכירה, או דירה שהיא בבעלות מלאה. פה בארצות הברית יש כל מיני המצאות, קו-אופ, קונדומיניום, נראה עוד מעט מה ההבדל. קנדו, קונדומיניום. לא, קנדו, יש שילוב ביניהם. קנדו וקונדומיניום. קנדו וקו-אופ באותו חיה. אותו חיה. אותו דבר. איזה דבר כזה. זה לא אותו דבר. אתה עושה לי פה שיפוט. לא עכשיו, לא עכשיו. אתה עושה לי פה שיפוט של זה. לא עכשיו, לא עכשיו. לא, לא, זה הערה טובה. אה? זה הערת הזרה. רגע, רגע. איפה? בטיילון. איזה פעיל דיני. אוקיי, NOI. אחי, לא לוסטיק פה, נו. אוקיי, NOI, Net Operating Income. זה חישוב שמראה לנו למעשה את ההכנסות פחות הוצאות של הנכס.
ורוב המשקיעים מסתכלים על המספר הזה. ברגע שאתם מגייסים משקיעים וכולי, זה מה שמעניין אותם. בסופו של דבר, כמה הנכס מכניס, שזה הסחירויות ברוטו, והוצאות, ונראה, הוצאות לדוגמה, vacancy, credit loss, repairs, insurance. זה לא הולך לפי הרנטרון? רנטרון זה חלק מזה. מה זה קרדיט לוס? זה חלק מזה. עכשיו, הקאפ, שאלות בסוף. אנחנו משלמים לך את הכסף. יש לנו 20 דקות, אין לנו, זה הרצאה של שעתיים. אוקיי, קאפ רייט. הקאפ רייט למעשה נותן לנו להשוות בנכסים דומים. באותו אזור, אם יש נכס אחד שהוא קאפ רייט של 7 או קאפ רייט של 8, ככה אנחנו יכולים לבוא ולהשוות ביניהם. קומפרבול. כן, קומפרבול, שהקאפ רייט, החישוב שלו זה הנט אופרייטינג אינקאם, פחות הוואליו, פחות האסקינג פרייס של הנכס. אז יש לכם איזשהו נכס שמבקשים ממנו מיליון, ואתם רואים את הנט אופרייטינג אינקאם, אתם חלקים ואתם יודעים את הקאפ רייט, וככה אתם יכולים להשוות לנכסים דומים באזור. יש לכם פה דוגמה לחישוב של הקרוס אינקאם. אז למשל, יש לכם נכס, למשל דירה בתוך המולטי שמכניסה $750, כפול 12 חודשים, $9,000, מורידים את ההוצאות, property management, maintenance, taxes, insurance וכולי, בדוגמה הזאת נשאר 6,290 נט אינקאם, והחישוב של הקאפ רייט 6,290, ואותו בית, כמובן שזה לא מעכשיו, זה בטח מ-2011 או משהו, בית כזה $40,000, כבר לא קיים. פספסתם את הרכבת, חברים, זה מה יש? 15.7 קאפ רייט. היום תקבלו 3-4. אין חיה כזאת. כן. יש, אבל זה very distressed. כן, אוקיי. עכשיו אנחנו נראה את ההבדל בין קו-אופ לקונדומיניום. אז קו-אופ זה מין איזה יצור מוזר שהמציאו פה באמריקה, שלמעשה אתם מקבלים דירה שאי אפשר להזכיר אותה לאף אחד, מקסימום אולי לשנתיים. קלאב הוטל. אתם לא בעלים של הדירה בכלל. זה קיבוץ. יש שזה מקליט הרי, שאני כבר... מקליט, מקליט. בשביל לבוא ולהיכנס לשם, בשביל לקנות את הדירה הזאת, אתם צריכים לעבור בורד ואישורים מפה ועד הודעה חדשה, פשוט ציוט. וזה גם הסיבה שלרוב הקורופים עולים פחות, ובן אדם אומר, ראיתי דירה בפורסטילד ב-500,000, והוא לא מבין שהוא נכנס למשהו מאוד בעייתי. יש קורופ שנותן לך שייר, מה זאת אומרת? כולנו נותנים שייר. אתה מקבל אחוזים משהו... מקורופוריישן. לא, אם אתה קונה ספונסר יוניט, אין לך בורדים. אתה לא בעלי של הנכס, אתה בעלי של הנכס. כל נדירה בקוף שהמנג'מנט יש לך דירות שם. לא כולם. קונדומיניום זה יותר דומה לדירות בארץ. שזה בעלות ישירה, אתם יכולים להסכים. וגם פה לרוב יש את המיינטננס שאתם צריכים לשלם וכולי, כל מיני הפצעות של המנג'מנט. אסטרטגיה מעניינת, יש אנשים שקונים בניינים שאין להם פרצלציה, מה שנקרא, שכל הבניין הוא יחידה אחת. זה לא כמו בארץ שכל דירה אפשר למכור בנפרד. אתם יכולים לקנות בניין של 12 ולא למכור דירה יחידה. אז יש אנשים שקונים שזה בניין ואז מחלקים אותו לקונדואים, מוכרים כל קונדו בנפרד. אבל עכשיו מהחוקים החדשים הזה בעייתי לקנות מולטי פמילי. אף אחד לא מתקרב לניו יורק, זה לא מעניין החוקים החדשים. השקעות לא עושים בניו יורק. זה כל הבניינים עכשיו. אוקיי, פייננסים. אוקיי, דיברנו קצת. ניו יורק, זה הולך להיות אלף. פייננסים, רזידנשל, קומרשל. 1-4 זה רזידנשל, 5 ומעלה זה קומרשל. דיברנו על ההבדלים. וגם בניין חדש, רכילים רנטינג גבוהים. כן, שקט, שקט, רבותיי. אני גם אדבר בהרצאה שלך. שקט. אוקיי, תשבי. נדבר קצת על נושא של משכנתאות. כולנו פה אמריקאים. אז אנחנו יכולים לגעת משכנתא, זה כיף לנו, כל החבר'ה בישראל בפורום פונים אליי שאני אסתדר להם משכנתאות, אין בעיה, אפשר לעשות את זה. אמורטיזציה, מורגג' טרם זה כמה שנים הריבית היא קבועה. קומרשל לעומת רזידנשל, רזידנשל אתם פונים בית, לרוב בכלל בית ראשון, אתם לוקחים FHA שזה קרדיט של 620 ומעלה, קונבנשיונל 680 ומעלה, אתם מקבלים ריבית הרבה הרבה יותר טובה. מאשר הלוואות של נכס שני ומעלה, שזה כבר נחשב investment property. אתם יכולים את הנכס השני לשים בתור secondary home, אבל ואז הריבית שלכם
ביניים בין הריבית של פרסט הום לבין ריבית של הלוואה, של נכס השקעה. אם אני עושה את זה בדיפרנט סטייט, זה גם כן כאילו עולים עליי או ש... אתה צריך לעשות את זה בדיפרנט סטייט. לא, אז זה לא תופסים אותי. אתה צריך. אז אפשר. קונה בפלורידה ואתה שם את זה סקנד הום. לא, הכוונה פרסט הום בייר. פרסט הום בייר? פרסט הום בייר בדיפרנט סטייט. אתה יכול לזה שאתה רוצה. אבל עדיין אין לי את הריביות האלה, אפשר, אפשר. אבל למה לך לבלבז את ההלוואה הראשונה שלך, תקנה את הבית הכי יקר. לא הבנת. תקבל את הריביות הכי טובות. לא, למה לך לקנות את זה? ועושה פרסטיים וורקס פרסטיים. לא, מה פתאום. אי אפשר, עולים עליי. יש לך סך הכל, אתה יכול סך הכל? הלוואה אחת, 10 הלוואות. 10 הלוואות עם מימון ממשלתי. אוקיי? עד 10, זהו. 11 כבר לא נותנים. אחר כך אתה צריך כבר למצוא פתרונות אחרות. לא הבנתי מה שאתה אומר עכשיו. גם אם סגרת את ההלוואה... אתה יכול לקנות 10 הלוואות על שמך. בגלל זה יש לך אישה, תשים 10 על שמך, 10 עליהם אתה רוצה להשקיע יותר. כי ברגע שאתה מגיע... במקביל כאילו? כן, כן. אם סגרת את ההלוואה החדשה? זה כלפי-צ'י. אוקיי, מה הכיסרון של הכלפי-צ'י? זה לא יכול להיות יותר מאשר. לא, אתה צריך... אם אין לך אקוויטי של 20% שאתה שם בתוך הנכס, אתה משלם PMI. PMI יעלה לך 300-400 דולר. PMI זה ביטוח משכנתא. מה שבארץ היה, איך קראו לזה? הביאו את זה לארץ, קניתי את הנכס הראשון שלי בארץ עם זה, ואז שמתי 5% down, ועל הגאפ בין ה-80% שהבנק הסכים לממן ל-15% הנוספים, היה ביטוח משכנתא, EMI, בארץ קראו לזה EMI. אז יש ביטוח משכנתא שאתה משלם עד שהאקוויטי שלך, עד שאתה תשלם את ה-20%. זה כאילו סקנד מורגג' עכשיו פה? לא, לא, לא. זה ביטוח, זה ביטוח שאתה תשלם את ההפרש. ברגע שיש לך אקוויטי לנכס, יש לך משכנתא ראשונה, אתה עושה אקוויטי, אתה לוקח משכנתא, הילאק, שיש לך שתי סוגים. יש לך אחד שאתה מקבל את כל הכסף בבת אחת עם ריבית קבועה, ויש לך אחד, ויש לך אחד שיש לך כמו כרטיס אשראי, שאתה יכול להשתמש כמה שאתה רוצה, אבל אז יש לך ארם לחמש שנים שהריבית היא משתנה. Life credit. אבל אנחנו זולגים לגמרי מהנושא. אוקיי, אתם רוצים? אז זה לכם הרצאות המשך, אז כל אחד מהנושאים האלה. אנחנו רוצים לך לדעת את זה כשזה. רק לחדד לנקודה, בתור בן אדם, שהוקד לו את הבית הראשון שלו, את 3 family house, אני זכאי לאפצ'ן, נכון? נכון. פעם אחת. לא. אבל אתה לא תקבל את אותם ריביות. בדיוק. אם שלוש דקות, הריבית שלך, first time home buyer, הריבית home buyer, הריבית שלך כיום, 3% דאם, כל הדברים האלה. 3.5%. יש לך זכויות מיוחדות. 3.5% ל-FHA credit 620, conventional 685%. אוקיי, VA loan. רק שנבין. VA loan 0. הזכויות הן חד פעמיות. בדיוק. עשר פעמים. כן, הזכות החד פעמית היא ל-3.5%. That's it. Down. That's it. אוקיי, זה לא אומר שאתה לא יכול לקחת את ה-K. אוקיי. מובן. הזכות לדאון פיימנט. לדאון פיימנט. דאון פיימנט. על נכס שני ומעלה, אתה צריך כבר לשים 20%. מובן. ליאו. נכס שני ומעלה. לא, תודה, גם אין פשוט. תעצור, מתקדמים זה... נכס שני ומעלה זה 20%, ואם אתה רוצה את הריבית הכי טובה, 25%. ועד 10 הלוואות על בן אדם. בגלל זה אם אתה רוצה להגיע למקסימום, תשים 10 עליך, 10 על אשתך. זהו. זה רזידנצ'ל, זה בכלל לא נושא... אז נחדד חברים, ההקלה של ה-3.5% זה רק פעם אחת בבית הראשון. הבית הזה גם שמחה, הוא יכול להיות אסתי. שמחה. אתה לא יכול את כל ה-10 הלוואות האלה, אתה לא יכול לשים... אבל זה רזידנצ'ל, זה הצעה הבאה. זה רזידנצ'ל. כן, זה לא קשור בכלל. רגע, אפשר אבל שנייה, לפני שאתה נוסיף. אפת שאחד עליי ואחד על אשתי? אחת. רק שאלה אחת. אחת. אוקיי, לא דיברת בכלל, לא שאלת כלום. אחרונה. אוקיי. אם אתה עכשיו, אם אני עדיין זכאי לפדרל, לתנאים האלו, ב-20 לקחת הלוואה רגילה כבר, כאילו התנאים לא יותר טובים, אם אני... מה זה הלוואה רגילה? קונבנצ'נל? כן. בנק. אני תמיד מעדיף קונבנצ'נל. ברור. אני תמיד מעדיף קונבנצ'נל. הריבית קצת יותר גבוהה, אבל ה-PMI הזה של $400, זה כאילו הריבית שלך הייתה, במקום 3 הייתה 7. זהו, שאלה. תבין? כן. שמע. הבנתי. אתה יודע מי משתמש ב-FHA? מי שבאמת צריך את זה. מי שיש לו $1,000 ורוצה לאבד את הנכס במשבר הבא. אוקיי, מורגג' טרם. זה כמו שם של איזה... טרם 15 ו... כן. עכשיו, בריביות, בנכסים שהם קומרשל, הבנק נותן ריבית קבועה בין 5 ל-7 ל-10 שנים. כמה שאתם רוצים ריבית
פיקס. הריבית הכי טובה יהיה בחמש שנים, אחר כך 7, אחר כך 10. אתם רוצים פיקס למקסימום שזה 10, הריבית תהיה פחות טובה. זה לא 30 שנה? כן. כמו כן, בהלוואות של קומרשל יש pre-payment penalty. לרוב זה עובד על 5, 4, 3, 2, 1. שזה אומר, אתם לוקחים הלוואה לחמש שנים, סגרתם אותה אחרי 3 שנים, שילמתם 3%. זה הולך 5, 4, 3, 2, 1. אחרי 5 שנים, מה שקורה בקומרשל, סגרתם את ההלוואה לחמש שנים, אחרי 5 שנים אתם צריכים לחדש את המשכנתא, אתם צריכים לעשות שופינג מחדש, יש בנקים שיתנו לכם את זה יחסית אוטומטי, ויש בנקים שאתם תצטרכו פשוט לעבור לבנק אחר, הסיכון בזה שאתם לא יודעים מה יהיה הריבית עוד 5 שנים. לעומת בתים פרטיים שנותנים לכם ל-30 שנה, ואתם יודעים במשך 30 שנה כמה אתם משלמים כל חודש. אוקיי. אמורטיזיישן, בעברית אמורטיזציה, זה שם ששונה לגמרי, נתנו לזה שם מעוברת, אמורטיזציה. זה אומר לכמה שנים מחושבת ההלוואה. לדוגמה, רוב הבנקים נותנים להלוואות של קומרשל 20 שנה, שזה אומר שלמרות שהריבית שלכם קבועה לחמש שנים, הריבית, המשכנתא מחולקת על פני 20 שנה. זאת אומרת, זה משפיע על התשלום החודשי שלכם. התשלום החודשי שלכם יהיה יותר נמוך ככל שיש יותר שנים, אבל כמובן שאם תראו במחשבון משכנתא, מה קורה לרוב ברזידנצ'ל? רוב האנשים משלמים את המשכנתא שלהם אחרי 15 שנה, וזה טעות קטסטרופלית. כי מה קורה? הם הולכים לבנק, לקחו הלוואה של מיליון שקל, רואים אחרי 15 שנה שהם שילמו 50,000 שקל. שילמו 15 שנה כל חודש. כי מה קורה? הריבית לרוב בארץ וגם פה נקראת שפיצר. יש ריבית שפיצר ויש ריבית של קרן שווה. קרן שווה, אתם משלמים יותר על הקרן, אוקיי? הקרן נשארת כל הזמן שווה, אתם משלמים יותר על הקרן, והקרן, בגלל זה אתם מפחיתים את התשלום הכולל שלכם על ההלוואה, כי שילמתם יותר לקרן. הבנקים אוהבים שפיצר, בגלל זה ברגע שאתם הולכים לבנק, תראו אם אפשר להמיר את סוג ההלוואה לסוג של קרן שווה. אתם תשלמו קצת יותר כל חודש, אבל בסופו של דבר תשלמו הרבה פחות על ההלוואה. ב-30 שנה אתם משלמים את הנכס בערך פי 3. ב-15 שנה אתם משלמים את הנכס פי 1.5. ומה שקורה הרבה פעמים, אנשים באים ופתאום אחרי 15 שנה מקבלים קרן השתלמות, מקבלים ירושה, מקבלים משהו כזה, משלמים את הנכס, ולמעשה כל מה שהם שילמו באותו זמן, הם גילו שהם משלמים, שהם שילמו נכס שלם לבנק, ויש להם עדיין את כל התשלום. אז עדיף כבר לא לגעת, עדיף להשאיר כל עוד התנאים בסדר, עדיף לבוא ולהשאיר את המשכנתא ולא לפרוע אותה. זה או לקחת מראש הלוואה של 15 שנים במקום 30 שנה. אם זה כמו שאומרים, דופקים אותך חזק, דופקים אותך חזק, חזק, דופקים אותך חזק מאחורה. עכשיו, טריק שהרבה לא מכירים, אני עושה את זה גם בבניינים וגם בסינגלים, כל שנה, כל חודש, תיקחו חודש אחד של משכנתא. למשל, אתם משלמים $4,000 בחודש משכנתא, תחלקו את זה ב-12, ותוסיפו כל חודש את ה-1/12 הזה, לדוגמה $300-$400, תוסיפו את זה, זה יוריד לכם את ההחזר משכנתא מ-30 שנה ל-22 שנה. אם אתם יכולים להחזיר אפילו יותר, כן. זה יוריד לכם... זה עוד חודש בשנה. זה משלם 13 פעמים בשנה. כן, אז אתם מורידים באופן משמעותי את תשלום הריבית שאתם משלמים וסוגרים את המשכנתא הרבה יותר מהר. אוקיי, ופה יש לכם ריביות היסטוריות. נשים בפקם בשנות השמרים. הריביות כרגע בירידה, זה זמן מאוד טוב לבוא ולסגור היסטוריה. וכמה תמכור לי את הבניין הזה שם? Competitive advantages of multi-family. אוקיי, אז יתרונות נוספים של multi-family. גג אחד. קוסט פר דור, לרוב. אתם לדוגמה, קונים עכשיו נכס בפלורידה, היה ב-100,000, היום זה כבר 170, קיבלתם דלת אחת, קיבלתם דייר אחד. לרוב, ברגע שאתם קונים בניין, סתם דוגמה הכי פשוטה, קניתם דופלקס, זה לא נחשב מולטי, קניתם, והוא עולה לכם 200 או 220, תחלקו את זה ל-2,
כל דיין זה 110 לעומת ה-170. עכשיו, בנוסף יש לכם efficiency of scale. אוקיי, אתה דובר על control over asset value ו-exit strategy. אוקיי, אז cost per door, כמו שהסברתי עכשיו, ברגע שיש לכם, סתם דוגמה, אתם קונים נכס עם הנכס של ה-24 יחידות שקנינו בשיקגו, עלה 894,000, מחיר פר דור 37,000. לכו תמצאו בית ב-37,000, רק שמביא $750, לא קיים. עם בריכה והכל. Efficiency of scale. כל החברות האלה, וולמארט, קוסטו ואמזון, איך הן כל כך יעילות? כי יש להן יעילות לגודל, בגלל שהן כל כך גדולות, ההוצאות שילוח, הן שולטות בדואר. הוצאות שילוח, הוצאות תחסון, הוצאות עובדים, הכל הרבה יותר זול להם, בגלל שיש להם יתרון לגודל. אז מה שקורה במולטי פמילי, קניתם חומרי, לא יודע, חומרי ריצוף. תקני better price. מעבר לזה שאתה מקבל better price, גם על המנג'מנט, על הכל, נשאר לך חומרים. אתה משתמש בזה לנכס הבא, זה לא נזרק. בסינגל אתה בא ושיפצת, הכל הולך לזבל. או שהקבלן גונב לזה. כן, כן. אז יש הרבה מאוד יתרונות מהסוג הזה. אוקיי. עכשיו, יש לכם, מה שאמרנו מקודם, אתם יכולים לבוא ולשלוט בשווי הנכס. ברגע שאתם, לדוגמה, מוסיפים מחסנים, או מוסיפים בריכה למתחם של מולטי, העליתם את הערך של כל הנכס. לפי חוק בריכה לא מרימים את הנכס. עכשיו, במתחם של נרסינג הום. בסינגל. כן, בסינגל. אני מדבר על מולטי. אוקיי, הוספת במתחם של 200 טאונהאוז, הוספת שם בריכה וחדר כושר, עלה לך $200,000, העלית את הערך של כל המתחם. זה לא תלוי אם הנכסים ליד יש בריכה או לא? זה לא תלוי אם הנכסים ליד יש בריכה או לא? לא. לא רק קשור, לא קשור, אתה יכול לבנות יותר ברנטל. אתה הולך לראות דירה, אתה הולך בניין עם בריכה, בלי בריכה. הבנק מעניין אותו, תסביר. הבנק מעניין אותו. אתה תשלם יותר כסף על הרנטל, הנכס עולה, לצאת. באותו, בכל סנריו, בסופו של דבר, הבנק מודד אותך על אינקאם. יותר מאשר אפילו שווי הנכס. מעניין אותו אינקאם. מעניין אותו התזרים. שמע, כשאתה בא לקנות את הנכס, ברור שבשיט שאתה תבוא ותראה ותקבל מאותו ברוקרג' שרוצה למכור את הנכס, הוא יראה לך מולטי פמילי באזור וקוסט פר דור וכולי, אתה יודע, לתת לך מושג. אבל בסופו של דבר הבנק... הבנק לא רוצה לעשות את הכסף, זה כל העניין של הבנק. אתם רוצים להרצות, חבר'ה? כן. אסטרטגיה שאני אוהב לעשות זה buy on the wrong side of the border. מה זה אומר? אתם רואים איזשהו אזור שעבר ג'נטריפיקציה, סתם דוגמה, ארלם וכו', ויש לכם שם אזור שעדיין לא התפתח, הוא ממש, כל עוד זה לא... ארלם לדוגמה, תסתכלו 10 שנים אחורה. אין בורדר פיזי בין הרלם למנהטן. אם היה ריבר, ניו ג'רזי, הייווי או משהו כזה, אז אתה אומר, אוקיי, יש בורדר פיזי. אבל ברגע שיש לך אזור אחד שהוא מאוד יקר ואתה עובר בלוק והוא הרבה יותר זול, אתה קונה ב-wrong side of the border, ואז למעשה אתה קונה בהרבה יותר זול ואתה משפיע על ערך הנכס שלך, וברגע שיש לך economy of scale, ואתה יכול להתחיל לבוא ולהביא קבוצות משקיעים ולבוא ולקנות שם כמה ולשפר שם את האזור. ואני בטוח שבאזורים שלכם, אני זוכר טל אמר שהוא קנה רחוב שלם, אתה יכול להיכנס לרחוב שהוא בעייתי מאוד, ואתה קונה את כל הרחוב ושינית את הכל. אתה מבין? לא, זה אצלנו בפרנקלין נבל, בברוכה. נכון. זה מה שקראת עכשיו. אוקיי. עכשיו, ה-exit strategy במולטי פמילי, יש הרבה יותר אפשרויות לבוא ולצאת מהעסקה. אפשר למכור את זה כמו שהוא, אבל הרבה, מה שטראמפ שהזכרת עכשיו, כל מה שצריך זה לקנות בניין אחד במנהטן במזומן. אחר כך מה אתה עושה? זה כל מה שצריך. תודה רבה. זה כל מה שצריך. אתה מעלה את הערך של השכירויות, ריפייננס, זה נקרא PRR. Buy, Rehab, Refinance, Repeat. Re-Rent.
rent repeat, כן. כן, הנכס קונה לך עוד נכס. כן, אז אתה מוציא את הנכס, את הכסף, מה היתרון של להוציא את הנכס בפייננס מאשר למכור? ברגע שאתה מוכר, יש לך מיסים. יש לך את העוגה ונשארת שלמה. על חוב אין מיסים. נכון. זה היתרון הכי גדול. בגלל זה, משקיע חכם לא מוכר. ברור, אם עובדו שלא עולה. ברגע שאתה לא מוכר את הנכס, אתה לוקח את האפשרות, אתה יכול לשים אותו כל לילה מול הבנק, אתה יכול למשוך עליו עוד כסף. זה מה שהוא אומר. זה ריפיינס. אתה מוציא את הכסף, אתה מקבל 70%. זה רק להוציא כסף מהנכס. לא, אתה רוצה שאתה תשקיע בפירות. תמיד להזרים אותו הלאה ולהשקיע אותו הלאה. חיסרון נוסף של אקוויטי בנכס, אוקיי? יש לך כרגע, יש לך כרגע בניין שקנית אותו בחצי מיליון ועכשיו הוא שווה 3 מיליון. מה הבעיה עם זה? מיסים. מה הבעיה אם אתה לא עושה את הריפייננס? הכסף שקבוע בתוך הנכס זה כסף וירטואלי. נכון. ברגע, אם לא הוצאת אותו, ברגע שיש קריסה, האקוויטי הזה הלך. האקוויטי הזה הלך. תממש כל הזמן את הכסף שבקירות. כל הזמן תוציא את הכסף, אל תשאיר אקוויטי. אל תשאיר אקוויטי, תפזר. רק באמריקה. תוציא, תפזר, אוקיי? בניו יורק. גם בארץ. אסטרטגיה נוספת זה 1031 exchange, שאתה דוחה את המס. ברור. זאת אומרת, אתה מוכר, אתה עדיין מוכר, אבל לא משלם את המס, ואתה דוחה את זה. והיתרון בארצות הברית, שברגע שאתה מת, הילדים שלך לא חייבים במס. זה יתרון בזה. אז זה דוגמה פה להוצאות של מולטי פמילי. דשא, סנואו, שלג, וויסט. וויסט רימובל, אתה צריך לשים דאמפסטר בחוץ לשלם את זה. היטינג, יש נכסים שבהם ההיטינג הוא מופרד לכל יוניט, ויש כאלה שהלנדלורד משלם את הכל. מים, לרוב הלנדלורד משלם את הכל. מים ברוב הסטייטס זה נחשב טאקס. אז גם שקניתם את הבניין זה עדיין על שמכם. אוקיי? צריך מאוד, מאוד, מאוד חשוב לבדוק את זה, שאין חובות במים, כי בכל דבר אחר, בחשמל, בהיטינג וכו', אתה מתקשר לחברת חשמל, לחברת גז, אני קניתי את הבניין ב-19 בדצמבר, מהנקודה הזאת, זה עובר אליי החוב שעל זה, והקודם. המים עוברים למי? אם הטייטל קומפני לא בדק את המים, ואחר כך הבוחר מתנער מזה, אכלתם אותה. אוקיי. והיה מקרה של השקעה שעשינו, שהיה שם החוב של $15,000, זה, והטייטל התרשל, והיה מלחמות, בסוף כמובן זכינו. נתייטל יש ביטוח. עכשיו, דבר ראשון, אתם יכולים להחליט אם אתם רוצים עוד או לא. רוצים מה? בוודאי. אוקיי. בוודאי. לסיכומו של עניין, מדובר על 5% שנתי, 3% שנתי, 8% שנתי, מה הגבולות גזרה? לא עכשיו מקרה ספציפי. גובה הסיכון, קנית בדיטרויט, קנית במקום עם סיכון יותר גבוה, אתה יודע, תקנה במנהטן, יהיה לך 2%, תקנה בירקון בתל אביב, תקבל 1.5%. אתה צריך להיות עם ויז'ן. גובה הסיכון, גובה הסיכון, אתה יודע, הכל תלוי עם ויז'ן, אתה יודע מה אתה נוקח. מה? עם ויז'ן בכל דבר זה אימון. יותר שווה ההשקעה פה ממה שבתל אביב. תלוי מה המטרות שלך. בואו, אם אתם רוצים, כל אחד יביא $1,000, נקנה נכס בדטרויט, ונראה מה יקרה, עוד לא יש לך שם. אוקיי.